כשאנחנו מתחילים עבודה חדשה, אנחנו חייבים להיות ערים לכך שהימים הראשונים יכולים להיות מאוד אמוציונליים. לא תמיד אנחנו מצליחים להתחבר מיידית למקום, וכמות המידע החדש עלולה להציף אותנו. ההמלצה שלנו היא להתאזר בהמון סבלנות ולא להתייאש מהר. צריך לתת הזדמנות לאמוציות לשקוע ולרציונל לתפוס פיקוד, ורק אז לקבל החלטה מבוססת אם הארגון החדש מתאים לנו או לא.